אחרי יומיים ירוקים, הדובים אמרו לעצמם, זהו, נזיז את השברים הצידה ונעזוב הכל. ואז הגיעו השברים, התעוררו באמצע היום ואמרו, נראה לכם, יש לנו עדיין כוח. נסכם את היום של החמישי לאוקטובר, נדבר על סיפור אילון מאסק, פרויקט אקס, מה זה אומר? והאם זו אותה בשורה חדשה לאנושות, או שמא עוד נפיחה באוויר? נדבר על סקטור אחד, שהוא הסקטור המוביל השנה, שאולי, רגע... צריך לזכור באיזה מגמה הוא נמצא. בקיצור, יש לנו חדשות, יש לנו סקטור, ובסוף פרויקט אקס. מה זה אומר אילון מאסק, הכל מתכנס, כל ערימת הסרטונים שהיו בתקופה האחרונה, לקיבוץ אחד שלם. כן, קיבוץ, מוכנים לזה? קדימה, מתחילים. אז מה המצב חברים? תודה שחזרתם כמובן. ברוכים הבאים לכל המצטרפים החדשים. אני מיכה מאמריקה שמביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מבינים. כל מה שתראו, כרגיל הוא דעתי בלבד, הוא אינו המלצה לפעולה, אינו ייעוץ פיננסי, כי אני בסך הכל דמות ביוטיוב. כן, ערוץ היוטיוב שלנו שמונה 30,400, אנחנו גדלים כל הזמן, ואני ממש מקווה שביום העצמאות... טוב, אני לא, לא אגיד שדיברתם עם אנשים על יוטיוב כמובן. אבל אתם יודעים, אם אתם אחרי, אחרי יום העצמאות, ואתם חדשים פה בערוץ, אני ממש... יום... איזה יום העצמאות? יום הכיפורים. לא ברור לי איך התבלבלו לי המילים. מוזמנים לחוץ על כפתור הסאבסקריפט, מיד אחרי זה יופיע לכם הפעמון, תוכלו להעביר אותו להקול, תוכלו לקבל התראות, כי הלייבים מתחילים. סוף השבוע ביום שחקו, יש בכלל לו"ז. נדבר על זה עוד שנייה. אם אתם רוצים את הכל לקחת לצעד הבא. להצטרף לקהילה שמקבלת עדכונים, חדשות, סטאפים, התראות לפני כולם, אזהרות על סקטורים, כל הדברים שאתם רוצים, אתם מוזמנים אלינו לקהילה, לינק מתבצע אה, פה בתיאור, פטריון, אתם בוחרים את המסלול שמתאים לכם, ומשם השמיים עם הגבול. <עוד, עוד שנייה לפני שמסכמים. בואו ניתן קצת לוז. אנחנו, את הסרטון הזה, יום חמישי, שש בבוקר. יום חמישי, תשע בערב, אייל שמילוביץ' ואני, יושבים מדברים על פנסיה. מה היה בארצות הברית בשנות ה-80-90? כמה זה דומה לישראל של היום? בעצם ישראל היא של 20 שנה, מה קרה בארצות ערבית בעקבות זה, איך אנחנו צריכים לנהל את הפנסיות שלנו, מה נכון, מה לא נכון, או לפחות איך זה נהוג במדינה, איך הסטנדרט שלנו צריך להיות, וכן הסטנדרט שלנו הוא לא לקרוא את האותיות הקטנות שמסתירים מאיתנו ולהצדיק אותם בגלל זה, ממש לא. כל מי שכבר בדק את הפנסיה שלו יודע שזה ממש לא מה שצריך להיות. נדבר על זה עם אייל, אל תדאגו, תחקיר הפנסיה ממש לא ירד מסדר היום, יום כיפור פשוט נתקלנו קצת באמצע, ביתר שאת, אל תדאגו, ביתר שאת אז זה יום חמישי. יום שבת הולך לעלות סרטון שידבר על איך ההכנה לעונת הדוחות. עונת הדוחות מתחילה שבוע הבא, בנקים מדווחים וכולי. מה עושים, איך עושים עדכונים ולמה הפעם זה הולך להיות עונת הדוחות אולי הכי דרמטית, כי בעצם מתמקדים בדברים שונים. ואז... תפנו הכל, יום ראשון שמונה וחצי בערב, יום שני שמונה וחצי בערב, תפנו את שני הימים האלה. ביום ראשון שמונה וחצי בערב יעלה חלק א' של השיחה שלי, אם לא אחר מאשר אודי כגן המלך, שמונה וחצי עד בערך תשע וחצי בערך שעה. נעשה את זה במוד פרמייר, כך שאם יש שאלות תוך כדי, אני אהיה על הצ'אט. וביום שני... אותו דבר בדיוק, חלק ב', שבו כמובן נדבר על הרבה מאוד נושאים של השקעות, על שאלות שהחברים של אודי שאלו, על השאלות שהוא שואל, על מה עושים עם השקעות, האם כדאי ללכת לונג, או שורט, טרייד, או בקיצור, זה שעה 47 שנחלקה שנחל... לשתיים פשוט כדי שתוכלו לראות את כל השעה 47 ולא תדלגו, אז זה הלוז. בואו נסכם את היום. אז ככה מסתכם לו היום, ה-SNP סיים אדום. מינוס 0,2,3, הנאסדק מינוס 0.05, כמעט כמו 0.07, דאו ג'ונס מינוס 0.12, ראסל 0.74, מי שלא שם לב בכלל עלינו בכמה ימים האחרונים שזה בסדר, קצת לקחת רווחים, אנשים עושים את זה, לא צריך להתרגש, ויקס יורד מתחת ל-30-28.5, עדיין גבוה, אבל עדיף. ביטקוין כל הזמן משחק עם ה-21,300,21,400,20,20,200,200,200,200,200,200,200,200,200,200,200,200,200,200,200,200,200,200,200,200,200,200,200,200,200,200,200,200,200,200,200,200, אבל הוא גם לא יורד מתחת ל-19, זאת אומרת הוא שוב חזר לריבוע ההתכנסות שלו עד היום 1349. הסיפור הגדול הוא דלק, נדבר עליו עוד, עוד מעט. נדבר גם על האזהרה שאני רוצה, לא אזהרה, אני אראה לכם משהו בגרף. קשור לדלק. הבעיה שזה חוזר לעלות, אגח לעשר שנים חוזר לעלות, שימו לב, נגע בממוצע 20 וממוצע 20 דוחף אותו כלפי מעלה. אג"ח שנתיים אותו סיפור בדיוק, ואתם יודעים כמה אני לא אוהב שהאג"חים עולים, כי כשהאג"חים עולים זה בדרך כלל אינדיקציה שעוד שנייה אנחנו הולכים לקבל בראש במדדים. אז שימו לב לזה, זה מה שקורה, ואם בכלל אנחנו מסתכלים על הסקטורים השונים, זה מה שקורה בסקטורים השונים. XLE, סקטור האנרגיה, המתפקד הטוב ביותר של היום, עולה ב-2.1%, ואחרי זה כל שאר הסקטורים קצת פחות מתפקדים, ה-health care. טכנולוגי, שזה טכנולוגיה, טכנולוגיה, מה שהיום במלא לא עובד לי טוב. אינדסטריאל תעשייתי, קונסיומר סטייפלס ועוד ועוד, הגרועים ביותר זה ריל אסטייט, נדלן ויוטיליטיז. כן, בארצות הברית כשמעלים ריבית הנדלן נפגע. כן, יש בזה היגיון, תאמינו לי. כשמשכנתה נהיית יותר יקרה, אנשים קונים פחות נדלן. יש בזה היגיון. במדינות מסוימות. זה הסיפור הגדול. למה זה הסיפור הזה? לא, רציתי לספר איזה משהו, אבל לא משנה, אני לא, לא, לא בטוח שזה לא פוגע, אני, לא משנה, אני לא אספר את הסיפור הזה, לא אספר אותו. אופק פלאס, אופק פלאס, קבוצת שרי האנרגיה של, של סעודיה, רוסיה ואחרות נפגשו בוויינה, ובעצם קבעו שהם לא מוכנים שהמחירים יש, ישתוללו כמו שהם ישתוללו, הנסיך הסעודי כבר אמר את זה מזמן. ובעצם אה, החליטו שהם מורידים את קצב הייצור. עכשיו, העליתי לכם את זה גם כמובן כחלק ממבזק החדשות בסיום יום כיפור, הם החליטו להוריד בשני מיליון חוויות פר יום את כמות הדלק שהם מוציאים. עכשיו, בפועל אין באמת למספר הזה משמעות, כי המדינות שיורידו את התפוקה כבר היום הם לא באמת בשתי מיליון. זאת אומרת, הם לא באמת יורידו שתי מיליון. אפקטיבי, הם יורידו סביב סביבה 900,000, אבל זה לא משנה, המסר הוא מאוד ברור. אנחנו לא מוכנים שמחירי הדלק ירדו, אנחנו סוג של מונופול, לא מעניין אותנו כלום. מחיר בין 80 ל-100 נראה לנו סביר, לקראת החורף, לא מעניין אותנו כלום. זה מה שאופק פלאס משדרים, כמובן, ממשל ביידן הולך נגד זה, כמובן, זה, דרך אגב, זה המשכיות של גם ממשל טראמפ הלך נגד זה, זאת אומרת, אין פה בכלל אפילו דמוקרטים ורפובליקנים, כולם הולכים נגד אופק. אבל זה כרגע הסיטואציה, מה רציתי לספר לכם, אתם זוכרים את אלימה קרופט, נסע במיוחד, זה הנסיך הסעודי, אה... עבדל... לא זוכר את השם. בקיצור, אלימה קרופט הייתה שם, אה... מ-RBC Capital, היה את סאלי, מ-CNBC, כל אנשים שאנחנו עוקבים. עכשיו מה הסיפור שזה תשחק, ושוב, אני ממש לא רוצה לפגוע, זה באמת אנקדוטלי, סתם. ראיתי בטוויטר, במקרה צילמו. טלי מקרופט מדברת עם, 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 עם בריין סליבן, עומדת על שרפרף כי הוא מאוד גבוה והיא כנראה נמוכה ביחס אליו. ואז הוא התחיל לדבר באיזה שיחה כשהסתיים האופק, והיא מגיעה פתאום. וזה היה באמת, כאילו זה היה נראה ממש לא נעים. סתם, לא, באמת, תתעלמו. זה היה דבילי לספר את הסיפור הזה, אבל מה אני אעשה? ליז יאנג, די, נו מה אני אעשה? לפעמים יוצאים לי דברים דבילים. לפחות אני מודה בהם. יאנג מסתכלת על נתוני התעסוקה שפורסמו היום ואומרת, שימו לב למה שקורה. בעצם אנחנו מתחילים לאזן בין מצב של demand וsupply, בין מצב של ביקוש לעובדים, והספקה של עובדים נקרא לזה, היצע של עובדים. והמנדט של ה הוא לא רק יציבות מחירים, אלא גם תעסוקה מלאה. ואם קצב ההיחלשות הזה יימשך, בעצם תיווצר מצב, ייווצר מצב שאין תעסוקה מלאה בעקבות הפעולות של ה ואם אין תעסוקה מלאה... בגלל פעולות ה מישהו שומע את הנעימה התימנית של הצעד התימני? מה שהיא אומרת, שימו לב, אם זה קורה, things could change quickly. במילים אחרות, הפיבוט יכול לקרות הרבה יותר מהר, ובכלל, כולם כרגע מחפשים איך יכול להיות פיבוט, הבנק הניו זילנדי מעלה קצת פחות, האוסטרלי מעלה קצת פחות, כל אחד אנחנו נתלים על... על על קשקש רק בשביל התקווה, בשביל ההופיום. בואו נמשיך. שימו לב, זה קרה בשעה טובה. אם אתם רוצים להשקיע הפוך מג'ים קרמר, הוגשו המסמכים המתאימים. הטיקר הולך להיות S, יעני שורט, ג'ים, J-I-M, וכל פעם שג'ים קרמר יגיד לקנות, הם יעשו שורט. כן, אין גבול לא רק לציניות, אלא גם לדרך למשוך כסף מאנשים. אני רגע רוצה לתת אזהרה, חוץ מזה שאני מספר את זה ברמה אנקדוטלית, הבעיה המרכזית של כל התעודות האלה זה השכירות שלהם. אמנם אני אומר את זה בשפה העברית, אבל שכירות היא עניין בעייתי. אם אנחנו רוצים למכור ואין מי שיקנה, אנחנו תלויים בחסדי השם כדי שמישהו יקנה מאיתנו את המניות, אוקיי? תעודות סל כאלה הן אולי מגניבות, זה סיפור מגניב, עושים אינברסט לג'ים כאלה כן, וכו', אבל אם יהיה מעט מאוד סחירות, לא יהיה מי שיקנה מאיתנו את המניות. אם אנחנו נקנה ונרצה להיפטר, ואז אנחנו צריכים למצוא את עצמנו תקועים עם מניות, שימו לב, אז כן, זה גימיק מגניב, עושים אס ג'ים, יש עכשיו נגד ג'ים, ויהיה אולי אל ג'ים, לונג ג'ים, בקיצור, כל מיני משחקים, רק שילכו לג'ים. עוד מעט אני אדבר על אילון מאסק, פרויקט אקס, על טזלה, המניה יורדת, אבל עזבו, אין פה חדשות. מודל Y becomes, הופך להיות ה-best seller השני באנגליה. לא, זה לא חדשה חיובית למשקיעי טזלה. ציני, ברור שזה חדשה חיובית. בכלל, משקיעי טזלה כרגע נמצאים במצוקה לא פשוטה, המניה שלהם יורדת בעקבות כל אירועי אילון מאסק, נדבר על זה יותר מאוחר, דיברתי על זה גם בסרטון של אתמול, לא נרחיב על זה יותר מדי. אז זה, בגדול כל החדשות לא היו יותר מדי, צריך לומר אנשים היו ב, אה, חצי בבית, חצי בעבודה. סקטור האנרגיה שהשתולל, בואו נדבר עליו. מי שזוכר מהפרקים הקודמים, סקטור האנרגיה ציינו שהוא בעצם אם נמתח לו קו מגמה, הוא בעצם מקפץ על קו המגמה שלו את זה ככה מקפץ על קו המגמה פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, ובעצם עולה כלפי מעלה. לפני כמה שעות הוצאתי אזהרה אצלנו בדיסקורד לקהילה, לשים לב שבעצם השיאים היורדים, אנחנו מגיעים בדיוק לנקודת שיאים יורדים, בואו נמתח את הקו שיהיה עוד יותר מדויק, שימו לב, טאק, טאק, טאק. מה שאומר שיש לנו כרגע התנגדות, זה לא אומר שצריך עכשיו לעשות איזושהי פעולה, חוץ מלהעריך כל אחת ואחת לעצמם. מה אתם רוצים לעשות? אם זה פורץ כלפי מעלה, מגניב, פרץ, הכל סבבה. אם זה יורד, לאן זה יורד? זה יכול לרדת לאזור ה-70, אנחנו על 81, זה ירידה של מעל עשרה אחוז. כל אחד ואחת תעריכו בעצמכם את המצב. זה שציינתי שעכשיו נושא הדלק הוא בכותרות, רק אומר שיש סיכוי עכשיו דווקא לתיקון. כרגיל, הצורה הרגילה, הם מפמפמים ב-by the rumor, זה by the rumor. מהרגע שדיברנו על אקסלי פה היינו, למי שזוכר את הסרטון הקודם. מאז הוא עלה 18%. אחוז, הגיע להתנגדות, ועכשיו צריך להחליט מה עושים. אני לא יכול להגיד לאף אחד לקנות, למכור, או כל דבר אחר, אני גם לא חושב שזה נכון. שימו לב. האם אני חושב שה-XLE, לדעתי, את סוף השנה, שזה עוד חודשיים וחצי, יסיים גבוה מ-80? לדעתי, כן. אבל בדרך כלל הוא גם יכול לרדת ל-70. אני לא יודע. אני רק יודע להגיד שברמה הטכנית, יש לנו פה C, C, C. ויש סיכוי שנרד לבדוק את קו המגמה, דהיינו ששפלים עולים. אבל זה גם מבנה שבסופו של דבר פורץ בדרך כלל to the upside, כי המומנטום הוא כלפי מעלה. ולכן, עניין של העדפה, רק אם זה עכשיו נחלש פתאום, אל תגידו, אבל מיכה אמרת, אופק, הם העלו, איך אקסל יורד. כי זה... הגיע להתנגדות. לא, אין לזה סיבה מיוחדת. אבל בואו נסתכל על משהו מעניין, מי שזוכר את סרטון התורת היחסות. לקחתי ושמתי לנו פה את ה-XLE לעומת ה-SNP 500. אז שימו לב, זה ה-XLE שראינו לפני רגע, שימו לב ל-XLE לעומת ה-SNP 500, שימו לב שבאמת מהרגע שהוא התחיל לרוץ מאזור 26 לספטמבר הוא הרבה יותר חזק מה-SNP 500, שזה מעניין כי ה-SNP 500 בתקופה הזאת דווקא רץ. אני מזכיר לכם את אוקטובר, S&P פתח בפלוס 5%, ועדיין הוא יותר חזק ממנו, ואז הוא מגיע לאיזושהי נקודה. של יחסיות מול ה-SNP שכבר נחלש פעם אחת, זה XLE חלקי S&P, ולכן עוד אינדיקציה שלי אומרת כנראה, תזהיר את הצופים, תזהיר את האנשים בקהילה, ולכן הזהרתי שוב, כל אחת ואחת תחליטו מה אתם רוצים לעשות, באמת באמת שאין פה איזה חד משמעיות. אילון מאסק, אילון מאסק. בואו נתחיל. אילון מאסק ביום, אנחנו, אני מקליט את זה ביום רביעי, ביום שלישי, או שלישי בערב או שני בערב. אילן מאסק שולח אה, מכתב לטוויטר ואומר להם, אני הולך על העסקה בתנאים הקיימים, מתנה את זה בשני דברים. אישור פיננס, אישור מימון, שאני אצליח לקבל מימון, והדבר השני, שאתם מסירים את התביעה. זהו. אוקיי. מה זה אומר? זה אומר שבעצם באופן תיאורטי, טוויטר ואילון מאסק יכולים להגיע להסכמה ולהוציא טוויטר בעצם, טוויטר תצא מהבורסה, עניין של שבוע. אבל בואו נסתכל רגע על מה גרי בלק ואחרים מדברים. יש כרגע כמה בעיות. איפה הבעיות? הבעיה הראשונה, שימו לב, שקודם כל מניית טזלה מושפעת מזה. למה היא מושפעת מזה? כי יש כל הזמן חשש. שאילון מאסק יצטרך למכור מניות של טזלה בשביל לממן את ההפרש, יש לו איזה 2-3 מיליארד דולר חסרים. זה חשש ראשון. חשש שני, שהוא לא יצליח להשיג פייננס מהבנקים, למה? כשהוא התחיל את כל האירוע הזה, הריבית הייתה נמוכה יותר. הבנקים היו נאותים יותר והמחיר של טוויטר היה גבוה יותר. במחיר הנוכחי, ברמת הריבית הנוכחית. יכול להיות שהבנקים יגידו לאילון, אנחנו לא נותנים לך את ההלוואה שהבטחנו, ואז אין פייננס, העסקה מבוטלת, ואילון מאסק משלם מיליארד דולר, וככה מסיים את הפרשה. אז אני לא יודע להגיד חד משמעית אם זה יוצא לפועל או לא, נכון לנקודת זמן זו. אבל בואו נניח שכן. מה אילון מאסק רוצה לעשות עם טוויטר? ובעצם מה אילון מאסק רוצה לעשות עם טוויטר? נכנס לאותו, האמת, בואו נסתכל על זה פה, לפני חמישה חודשים. ארבעה חודשים. העליתי סרטון שנקרא אה, משהו עשויות סדרות, שתי חלקים בסרטון אחד, חדשות והמצגת הסודית של מאסק לרכישת טוויטר. אני אשים לכם פה בתיאור לינק לסרטון הזה. בסרטון הזה הצגתי את המצגת הזו. ביג פלנס פור טוויטר. איזה, מה הייתה המצגת שאילון מאסק הציג למשקיעים כשהוא רצה להביא אותם, לעזור לו להשקיע בטוויטר, לקנות את טוויטר. שוב, הזמנים היו שונים, המחיר של טוויטר היה שונה הכל, אבל בסוף התוכנית היא אותה תוכנית. וכשגוללים כלפי מטה, יש פה הרבה דברים, רוצה להגדיל את כמות היוזרים, רוצה פה, רוצה שם, ובעצם אנחנו מגיעים לשקף מספר 7 במצגת, שאומר שבעצם עד 2028, אילון מאסק רוצה להביא לפרויקט מסתורי בשם X 104 מיליון סאבסקרייברס. לא ידענו מה זה. יש לזה תמחור, יש לזה עלות, יש לזה כמה כסף זה יהיה שווה, לדעתי איפה זה מופיע, לא מופיע, מופיע כמה כסף זה הולך לממן, ותהינו מה זה. ב-24 שעות האחרונות התחלנו לקבל תשובות, 24 שעות האחרונות התחלנו לקבל תשובות, מה זה פרויקט אקס. מי שהיה בכנס ושמע את תמיר מספר על סין, ייזכר בתמונות האלה, התמונות האלה הם תמונות מאפליקציית וויצ'ט. בסין יש אפליקציה שבעצם מאחדת בפנים, פייסבוק, תמונות, אינסטגרם, וואטסאפ, אפליקציה של החברת חשמל, של הבנק, של חברת הגז, של חברת המים, של הסופר, של הבייביסיטר, של האובר, של הליפט, של לא יודע מה, הכל באפליקציה אחת. תחשבו שבעצם על הטלפון שלכם היה רק אפליקציה אחת. הייתם לוחצים והיה לכם שם את הכל. כמובן ששאר אנשים שיגידו מה פתאום, אני לא מוכן שכל הפרטים שלי יהיו במקום אחד, מה מישהו יעקוב אחראי, ייקח, יפרוץ, ו... בסדר. אבל זה, זה אפליקציה, זה מה שוויצ'אט עושה. פרויקט אקס, או פרויקט אקס, מתיימר, לפחות לפי מה שאנחנו מבינים, נכון ל-5 לחמישי לאוקטובר 2022, <laughs> <laughs> הכל תלוי תקופה כמובן, לעשות את זה בעולם המערבי. במילים אחרות, לקחת כנראה את התשתית. של טוויטר, לחבר אותה עם תשתיות אחרות ובעצם לייצר את הסופר אפ, את האפליקציה הגדולה בעולם, האפליקציה שתכיל את כל הדברים באפליקציה אחת, תשלומים, הזמנות, תמונות, סושיאל מדיה, הכל באפליקציה אחת. עכשיו, אני אפילו לא בעניין של להביע דעה אם אנחנו רוצים את הכל, אני מתאר לנו מה זה פרויקט טקסט. עכשיו יתחילו, יתחילו לעלות שאלות כמו, מה לאילון מאסק וזה? ההיסטוריה, דפדפו בספרי ההיסטוריה, אילון מאסק היה חלק מהמייסדים של איזה פלטפורמה? פייפל, מהי פייפל? פלטפורמת תשלומים, אז בתשלומים הוא מבין, טוויטר הוא אחד המשפיענים הכי גדולים בטוויטר, ולכן בעצם הוא אומר לעצמו, יכול מאוד להיות שיש לנו פה משהו אדיר שאפשר לייצר. ואי אפשר לעשות את זה כמובן כחלק מחברה ציבורית, צריך להוריד אותה להיות פרטית, שכולם יעבדו על זה, ואז להשיק אותה. יקרה, לא יקרה. יש פה בעיות רגולטוריות, יש פה הגבלים עסקיים, יש את כל... אני יכול לספר לכם רשימה שלמה של למה לא. אבל אולי כן. אולי צוקרברג כבר ניסה, ופשוט... אה... לא הצליח, לא יודע למה. דרך אגב, אחת הסיבות לכנראה למה, זה כי פייסבוק היא חברה ציבורית. כי בעצם צוקרברג בוויז'ן שלו, קנה את אינסטגרם, קנה את וואטסאפ, רצה להכניס את הכל לתוך פייסבוק, אבל איפשהו בדרך, היה לו בורד, היה דיווחים רבעוניים, היה צריך להסביר איך אנחנו עולים בהכנסות, ולכן פרויקטים זזים הצידה. זה חלק מהמשמעות של חברה פרטית מול חברה ציבורית. ולכן, טוויטר, אם העסקה תצא לפועל, אני אומר אם כי עוד שנייה נראה יש סיכויים שלא, אם היא תצא לפועל, יורדת להיות פרטית, המניות שלכם יימכרו באופן אוטומטי, לפחות נכון לכרגע, ב-54.2, וכפי הנראה, יתחילו לעבוד על פרויקט אקס. כן, לא, שחור, לבן, לא יודע. זה הפרטים שאנחנו יודעים עכשיו על פרויקט אקס. מעניין? מאוד מעניין. בואו נסתכל על עוד משהו שקורה, ובעצם... גרי בלק, כמובן אחד האנשים שאנחנו עוקבים אחריו, יצא לי העונג לפגוש אותו באוסטין, מכיר עמוק את טסלה, חוקר אותה, ההחזקה הגדולה ביותר בקרן שלו, אומר תראו אתם חייבים לשים לב שבכל העסקה הזאת יש כמה משפטים שמאפשרים לכל הצדדים ככה להמשיך להתנגש ואפילו להיפרד אחד מהשני, הוא מצטט פה, איך הוא אומר, ה-Devil is in the details, ובסוף באים וסוכמים מה זה וויצ'ט, וויצ'ט בעצם שיושבת תחת טנסנט, היא מביאה 60 אחוז מה-monthly average users של טנסנט. המודל העסקי הוא מודל עסקי ברור, האם הוא יצליח או לא יצליח? שאלה טובה, אף אחד לא יודע. אבל זה הסיפור של טוויטר, אילון מאסק, פרויקט אקס, ועכשיו כולנו מעודכנים. במה עומד, עשוי, ייתכן, או אולי, לקרות. אז כרגיל חברים, אני ממש מקווה שנהניתם מעדכון החדשות, גם מיד אחרי החג וגם כמובן עכשיו. כרגיל, לייב פתיחה, ממש עוד כמה שעות, אני ממש אשמח שתפרגנו בלייק, כמובן, תעבירו, תשתפו. יהיה לנו לייב פתיחה, תשע בערב יהיה לנו שיחה עם אייל. לא יודע אם יהיה לייט-נייט, נראה מה מצב השוק ונחליט. אז כרגיל, תודה שצפיתם. עד הוידאו הבא, עד הלייב הבא. יאללה ביי.